איזה יפה. ותראי אדם חשוב. Señor Dos. Aló. Señor. בינתיים, טוב, לא, לא, ואם אתם חושבים שהכל נכנס כל הכבוד. רגע, אבל לא להסתכל. אחד, שתיים. גם אתה. יש, אבל אני סומכת עליי. משהו יפה זה. רגע. אותו לא ראיתי. שנה, תפסיקי ללעוס. רגע, רק שניכם. זה של חנה. לא, אתה לא. אנחנו נעשה לכם את הפרסום. שעון יד מופיע. הבת של הראש. לא לצלם עם ויקי, לא לצלם עם ויקי, ויקי רק שנייה. עוד אחת. להשים לי את היד על המסך עד את השד השנייה. עכשיו רבותיי, הופעה של נשים אצילות. זהו, הם משוק הפשפישים, אבל גם אתם יכולים לקנות אותם. הן לא יקרות, למעט מברשת אחת מיוחדת. אין לנו הרבה תרבות העות'מאנית, גינונים תראו, אני רואה את זה בפריפריה, אתם לא כל כך מרגישים, אתם חיים בהתיישבות העובדת, אבל מקהלה ותזמורת יש בצפת מאז שהגיעו הרוסים. גם באשדוד? על העיצוב, ויש, הוא מתאים מאוד לאופי. ססיל רוט בספרו בית נשיא כותב ט"ו או ט"ז נקודות המעידות שהקהילה היהודית חיה מצוין ביחס לשאר כל קהילות אירופה, ובין היתר הוא כותב שהם חזרו להמר. אוקיי? אז החבר'ה הצעירים כאן שמעצבים את המוזיאון, אם לא אכפת לך לקום לרגע ואחר כך אני אתן לך לשבת, תסתכלו. פוקוס, פוקוס. לא, לא, אמרתי. לא, אמרתי. רבותיי, בזה סיימנו את הסיור במוזיאון הבית